שלום לכולם, פרשיות השבוע, פרשיות בהר בחוקותיי. זה בעצם הפרשיות שסוגרות את חומש ויקרא. חומש תורת כהנים, חומש מיוחד במינו. פה אנחנו בעצם גומרים את החומש, דברים נפלאים. לפני שאנחנו נדבר בעניין הזה, קודם כל, אי אפשר ממש לעבור לסדר היום ממה שהיה, השם ירחם, בהר מירון, אסון מחריד. עשרות אנשים נהרגו בר מינן ומלא נפצעו, השם ירחם. צריכים לדעת שיש רמז מיוחד בשמות של הפרשה. הרי אנחנו יודעים, חכמים שכבר אמרו מה הסיבה שזה קרה, כמו שאנחנו אמרנו, שמענו כמה רבנים, אמרו את העניינים, מה קרה, על מה היה כל כך ארון אף מהשם יתברך. אבל יש ששאלו אותי, אמרו לי, טוב, אנחנו מבינים למה היה חרון אף, אבל האנשים האלה שנהרגו עם צדיקים, כולם ממש אנשים מיוחדים, אחד אחד סיפורים מספרים עליהם, אנשים צדיקים ומיוחדים, אז אם היה חרון אף, למה על אנשים כאלה? צריכים שיהיו אנשים אחרים, למה אנשים שנראים כאלה צדיקים? כולם מיוחדים, איזה סיפורים, אנשים שמעו את הוידועים שלהם, ממש אנשים מיוחדים במינם. אפילו ברגעים האחרונים שלהם הם קיבלו עליהם מלכות שמיים וקיבלו את הדין באהבה. אז איך אנשים כאלה מיוחדים? אנחנו מבין שהיה חרון אף, אבל למה אנשים כאלה מיוחדים? ככה פעם מישהו אמר לי. אז צריכים לדעת איך השמות של הפרשיות, אמור ואז בהר ואז בחוקותיי. בא להגיד לך, אמור בהר, מה שהיה בהר, דהיינו בהר מירון, זה בחוקותיי. מה זה בחוקותיי? ידוע שחוק זה דבר בלי טעם. יש דברים שהם חוקים, זה בלי טעם. כמו שאנחנו רואים בפרה אדומה, זאת חוקת התורה. למה חוקת? זה דברים בלי טעם. אי אפשר, הטעם לא גלוי לנו. יש איזה טעם כמובן עליון, אבל אנחנו לא יודעים מה הטעם. גם פה צריך לדעת. אמור בהר, מה שקרה בהר, תגיד שזה בחוקותיי. מה זה בחוקותיי? אנחנו לא יודעים לרדת לסוף דעתו של הקדוש ברוך הוא. יש דברים שהקדוש ברוך הוא מגלה לחכמים, הם יודעים להגיד דבר ככה וככה וככה, אבל יש דברים שנסתרים ונשגבים מבינתנו. אי אפשר לדעת. יש דברים שצריכים לדעת שמעל לדעה שלנו. דברים שזה בעצם מה שנותן לנו להישאר בגדר אנוש ונברא, ואת העליונות של הקדוש ברוך הוא עלינו. הוא מחליט מה יהיה. הוא יודע מה הסיבה של כל דבר, אנחנו לא יכולים לדעת ולרדת לסוף דעתו של מקום. הדעה שלנו היא אפילו לא מתחילה להבין, לא כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי אנשים קדמונים אלינו, כלפי הראשונים והאחרונים הגדולים, אנחנו לא יכולים להבין, כל שכן וקל וחומר בורא עולם. אי אפשר לדעת ולהבין לרדת לסוף של הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים להאמין ולברך את הקדוש ברוך הוא על הרעה, כשיש שמברכים על הטובה. לא סתם חכמים תקנו, שמה מברכים בר מינן מי שמת לא מת? ברוך דיין האמת. צריכים לברך את הקדוש ברוך הוא גם על הרעה כשם שמברכים על הטובה. למה? אנחנו צריכים להאמין בוודאות שזה לטובה. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. השם הוא הנותן את הנשמה באדם, והוא הלוקח את הנשמה מהאדם. וצריכים תמיד לברך את השם ברך, בין בשעה שהוא נותן, בין בשעה שהוא לוקח. תמיד צריכים להאמין שזה לטובה. יש דברים שקשים מאוד, אבל האמונה צריכה להיות חזקה. להאמין בהשם יתברך, הרי אמונה זה אפילו שיש שאלות, כמו שפעם דיברנו על זה. אמונה זה במצב שיש שאלות, זה אמונה, להאמין. ואף על פי כן, להאמין בהשם יתברך, אפילו שיש שאלות, להאמין בהשם יתברך. ולהודות להשם יתברך על הכל, גם על הדברים שנראים לנו, לא כל כך מסתדרים כמו הסדר שאנחנו חושבים שצריך להיות. אתם יודעים, לפעמים בן אדם חושב, למה השם עושה ככה? למה השם עושה ככה? יש סיפור נפלא ומחריד, תלוי מאיזה כיוון מסתכלים על זה, שמעתי אותו, ממש סיפור מיוחד. פעם, בזמן השואה, היה אנשים שעובדים בכל מיני מקומות בעבודות פרח, כמו שאנחנו יודעים, היו מעבידים אותם הנאצים ימח שימם, מעבידים אותם בלי תת תנאים. ואותו מחנה עבודה שעבדו שם, היה שם מנהג מיוחד. איזה מנהג? שהיה שם קצין נאצי, שארוחת ערב שלו, זה היה כל פעם, כל יום בארוחת ערב, היה נכנס לצריף, באותו צריף היה מלא חדרים,
היה קורא שם אחד, מוציא אותו, יורה לו בראש, זה ארוחת ערב שלו, כל יום מישהו אחד, ככה, כל יום, שם מרחם. כל אחד היה קם בבוקר, אומרים קריאת שמע, תפילה, הכל, הולכים לעבודה, חוזרים, לא יודעים מי הולך היום לישון, לא יודעים מי מחר קם בבוקר, מי זה, יודעים שאחד מפה אמור פה למות, לא יודעים מי, ככה כל יום. באותו מחנה היה נמצא הרב אברהם שטיינר, ככה קראו לו. סיפור ששמעו אותו מפי הבנים של בעל המעשה. אותו רבי אברהם היה באותו מקום, וככה כל יום, כל יום לא יודעים מה יהיה מחר. יום אחד אותו רבי אברהם שומע שהקצין קורא למישהו שנמצא באותו חדר שלו. קראו לו אותו אדם ברל קצמן. הוא אמר, ברל קצמן, בוא. עכשיו כולם יודעים, ברל קצמן הולך, מה הכוונה? יריעה בראש וגומר את הסיפור, השם ירחם. אותו ברל קצמן לא התחשק לו למות, ואמר, חשב על רעיון, מה אמר? הצביע על אותו רבי אברהם, אמר, הנה הנה, זה ברל קצמן. עכשיו רבי אברהם אומר, אני ברל קצמן. בלב שלו הוא אומר, אני אברהם, אברהם שטיינר. מה? אבל הוא, היה לה פה ממש התלבטות רצינית. מצד אחד הוא יכול להגיד, לא, אני לא ברל קצמן, אני מישהו אחר. עכשיו, אם הוא היה אומר את זה, אז יש פה או אפשרות שבאמת הוא יאמין לו ויקח רק אותו, את אותו ברל קצמן, או אפשרות שבר מיה נהרוג את שתיהם. אותו רבי אברהם אמר, אני מאמין בהשם יתברך, אם השם יתברך יפיע עליי את הניסיון הזה, סימן שהוא צריך למות באותו יום, חבל, לא יודע מה יקרה, לא יודע מה יכול הנאצי המטורף הזה לעשות. לכן אמר, אם השם גזר עליו, הוא הולך כאילו הוא ברל קצמן. יצא, וכמובן כבר התכונן, עשה בלב שלו, אמר וידוי, ובא לפני אותו קצין, ימח שמו וזכרו, אותו קצין מכוון עליו את הנשק, אומר לו, ברל קצמן, תקשיב לי טוב, כל יום אני הורג מישהו אחד, היום החלטתי להוציא מישהו אחד ולהרוג את כל החדר שלו, בר מינן. לכן נתתי שער חי, קרא לכל החדר, העמיד אותם, ירה בכולם, בר מינן. ואותו רבי אברהם הבין מה קרה פה. השם יתברך, בזכות שהוא נצר את פי ולשונו ולא הוציא את הדבר הזה ללכלך על החבר שלו, אמנם באמת קשה להגיד, הסיפור הזה גם מחריד איך יהודי שלח את חברו, אבל אי אפשר לדון אדם במקום שלו, אי אפשר לדון איפה אדם נמצא, השם ירחם, באיזה זוועות הוא רואה, איזה דברים עוברים עליו, המוח כבר לא עובד, כן, השם ירחם, אנחנו רואים מה קרה אחרי שנהרגו 45 אנשים, אפילו אנשים שלא היו שם, כבר כמה ימים עדיין הראש לא עובד טוב, הראש עדיין בלחץ, עוברים דברים קשים, מראות קשות, מי שהיה שם בכלל ראו ממש דברים מזוויעים. השם מרחם, נסו להבין מה היה בזמנים כאלה קשים בעם ישראל. אי אפשר לדון את האנשים האלה, הם ראו דברים מאוד קשים. אבל אותו רבי אברהם שמר את פי ולשונו. כמה שנים הוא חי אחר מכן? 96 שנים. נפטר בשיבה טובה, והוא סיפרו את זה הבנים שלו למישהו ששמע את זה ממש מכלי ראשון. ולכן הוא אמר, למה הוא חי 96 שנים? ככה אמרו, שומר פי ולשונו, פיו. גימטריה 96, הוא שמר את הפה שלו והאמין שזה מהשם יתברך וחייו ניתנו לו במתנה. אי אפשר להבין, אם אדם רואה דבר שהוא לא מבין במבט ראשון, זה נראה לו מה זה, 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 זה מה שהשם עושה, זה לטובה, אבל אדם צריך לדעת מה שהשם עושה, הכל לטובה. אם השם יתברך ככה גזר עליו, זה ודאי שזה לטובה. לא תמיד רואים את הטובה מיידית, אבל צריכים להאמין שזה לטובה של האדם, או בעולם הזה או בעולם הבא, אבל זה ודאי שזה רצון השם יתברך, וזה מה שהשם רוצה. אנחנו צריכים להתחזק מאוד באמונה. ובאמת השם יתברך נתן את זה למשפחות, כמו שאנחנו רואים, משפחה אחרי משפחה, את תעצומות נפש יש להם, איך הם מחזקים את כולם. והקדוש ברוך הוא נותן ניסיון לאדם שרק יש שיכול לעמוד בו. לכן אנחנו נתן להתפללים, אל תביאנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. בר מינן, אי אפשר לדעת מי יכול לעמוד בכאלה ניסיונות. והנה אנחנו רואים משפחות כאלה חזקות, איך הם מחזקות את כל עם ישראל, איך הם מוסיפים, הם חיזוק לאנשים שבאים ללחם אותם, הם מחזקים אותם, למה הם משפחות מאוד חזקות. השם יתברך יציל מעלינו את כל המוות הזה, ויביא רק שלום ואחווה לכל עם ישראל. אז כמו שאמרנו, הפרשה
פרשיות, השבוע הזה זה פרשיות בהר בחוקותיי מחוברות. פרשת בהר פותחת בפסוק מיוחד, פרק כ"ה פסוק א', וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, ואז פסוק הבא, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לאדוני. בעצם הפרשת בהר מדברת על עניין השמיטה, צריך לשמור את הקרקע, כמו שאנחנו יודעים, דינים מפורטים. אבל יש פה דבר שלא מובן. הפרשה פותחת וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. מוזר. תמיד כל פרשה, איך היא פותחת? וידבר השם אל משה לאמור, דבר על בני ישראל ואמרת עליהם. למה פה כתוב בהר סיני לאמור, ואז דבר על בני ישראל למצווה על השמיטה? מה העניין שהכניס פה את הר סיני אצל שמיטה? זה בעצם שאלה שכבר שאלו חכמים בתורת כהנים, כמו שמביא רש"י הקדוש. מה העניין שמיטה אצל הר סיני? אומר רש"י הקדוש, תירוץ מפליא. והלא כל המצוות נאמרו בסיני, אלא מה שמיטה נאמרו כללותיה ופרטותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולה נאמרו כללותיהן ודקדוקיהן מסיני. כך שנויה בתורת כהנים. אנחנו עכשיו לא ניכנס ממש לכל העניונים פה, יש פה הרבה פלפולים מה הכוונה, כמו שרש"י גם ממשיך להסביר, אבל אנחנו צריכים להבין פה יסוד נפלא. הפסוק פה בא ואמר, אל תחשוב, יש הרבה מצוות בתורה, תרי"ג מצוות, ואנחנו יודעים שלא כל המצוות נתבהרו, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. כתוב מה, איך, מה הפירוש, תפילין איפה כתוב ואיך הן נראות. באו חכמים ולימדו לנו את כל הפרטים. הלכות שבת, כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת ושמרתם את השבת. לשמור את השבת כתוב, לא כתוב מה, למתת מלאכות, איפה, מה זה האבות, מה זה התולדות, איפה כל זה? כל זה נאמר למשה בסיני ועבר מדור לדור על ידי חכמנו. אנחנו חס וחלילה להרהר אחרי הדבר הזה. איפה הפסוק בא להעיד על זה? פה, במצוות השמיטה. בא הפסוק והסמיך את מצוות השמיטה להר סיני להגיד לך מה שמיטה, כל הפרטים שלה, הכל והדקדוקים, הכל מפורט נאמר למשה בסיני, כמו שאנחנו רואים בפרשה. ככה כל המצוות, כל התרי"ג מצוות נאמרו למשה רבנו בסיני בפרטות, ממש דקדוקים, הכל טעמים, הכל מפורט. חס וחלילה לחשוב שיש משהו חכמים המציאו בעצמם. יש אנשים חכמים בדרך, חושבים, חכמים בעיניהם, טיפשים וכסלים, שחושבים שחס וחלילה חכמים המציאו משהו מדעתם. טיפשות לחשוב ככה, חס וחלילה לחשוב ככה, אפילו רק המחשבה היא איסור. צריכים לדעת, כל מה שאמרו חכמים, הכל ניתן למשה רבנו בהר סיני. הכל הכללים, כל הפרטים, כל הדקדוקים, הכל, הכל נאמר למשה רבנו בסיני. ומה הפסוק בא פה להודיע? בכוונה, כמו ששמיטה, ככה כל התרי"ג מצוות, לכן כתב בהר סיני. עכשיו נשאלת השאלה, טוב, אנחנו מבינים, בחרת במצוות השמיטה כדי להגיד לנו שהקמם שמיטה נאמרה בפרטות, ככה כל המצוות, אבל יש לנו תרי"ג מצוות, למה דווקא שמיטה? תבחר את המצווה הראשונה דוגמה, למה דווקא מצוות שמיטה, או את המצווה האחרונה, או איזה מצווה, לא יודע מה, דווקא מצוות השמיטה, למה דווקא היא? שזה כמה הסברים. אנחנו אומר שתי הסברים נפלאים. הסבר ראשון, כיוון שמצוות השמיטה היא המצווה שמוכיחה על אמיתות התורה. מצוות השמיטה היא המצווה שהיא אחד מההוכחות הכי חזקות לאמיתות התורה. למה? מי שיסתכל בפרשה שלנו, דבר מפחיד. הפרשה פה אומרת פסוקים ששום בר אנוש לא יכול להגיד את זה. רק בורא עולם. איך הפסוק אומר בפרק כ"ה? פסוק כף, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. כן, יש פה כמה הסברים בראשונים מה הכוונה, מתי אומרים, האם בשישית, האם בשביעית וכולי, לא ניכנס לזה. אבל אנחנו צריכים לדעת שיש פה שאלה חזקה לכאורה, מה נאכל? אנחנו הרי לא זורים בשביעית, מה נעשה? איך הולך פה? לא זורים, לא איך נקצור, מה נעשה? הכל מפקירים את השדות, מה נאכל? מה נעשה אחר כך גם בשנה השמינית? מה נאכל? אומר הפסוק, פסוק כ"א ממשיך, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית ועשה את התבואה לשלוש השנים.
איי איי איי. אפילו שאתם לא תזרו בשביעית, יהיה לכם ברכה בשנה השישית, שיהיה לכם תבואה לשלוש שנים. גם פה יש כמה הסברים בראשונים, אגב, שצריכים לדעת שיש ראשונים שיבארו שהכוונה היא שזה יהיה אותו כמות של תבואה, אבל התבואה היא תהיה מיוחדת שהיא תספיק לשלוש שנים. איפה זה רמוז בפסוק? כמו שכתוב, וציווית את ברכתי לכם בשנה השישית ועשת את התבואה. לכאורה למה כתוב ועשת את התבואה לשלוש השנים? תכתוב ועשת תבואה? למה את התבואה? מה זה היי הידיעה? אומר הכלי יקר שהכוונה היא פה שזה יעשה את אותו תבואה שהיא עושה כל שנה, אבל אותה תבואה שהיא עושה כל שנה תספיק לשלוש שנים. הקדוש ברוך הוא, זה כל הנס שהוא עושה. הוא יכול להביא לאדם אותו כמות של דברים, אבל שהם יספיקו לו ליותר. איפה אנחנו רואים את זה? אתם יודעים, החזון איש היה אומר, אחד מהניסים הגלויים שיש היום שרואים את הקדוש ברוך הוא, זה איך שהאברכים חיים. תראו אברך, כמה מקבל, כל מי שלומד תורה, לאו דווקא איפה שהוא לומד, לא משנה איפה. אדם לומד תורה, לא עובד, מאיפה יש לך כסף? תראו אברכים, לא חסר להם כלום. ממש, הכל פיקס. יש אפילו חיל הרבה מהם עם רכבים, בתים. ולא תגידו, איזה תקציבים, כמה שקלים בחודש. מה הולך פה? איך אברך חי? ודאי שזה מיקוד שבריחו. למה הקדוש ברוך הוא לא צריך שיהיה לך מיליונים כדי שתחיה טוב. הקדוש ברוך הוא יכול להביא לך מכמה שקלים בודדים, שתחיה יותר טוב ממי שיש לו מיליונים. אנשים מרוויחים עשרות אלפים בחודש ולא גומרים את החודש. ואילו אתה רואה אנשים שלומדים תורה, מרוויחים כמה שקלים בחודש, ויש להם עוד פלוסים בבנק. ויש להם אלפים בבנק בעובר ושב. איך זה הגיוני? זה הגיוני. כשהקדוש ברוך הוא רוצה זה קורה. זה מה שהוא אומר פה. גם אתה רואה אותה תבואה, כמו שאמרנו, הכלי יקר ככה מסביר. אותה תבואה! לא צריך שיהיה כמות יותר גדולה, אבל אותה תבואה! למה זה ימי הידיעה שזה אותו תבואה של כל השנים? היא תספיק לשלוש שנים, ויהיה ברכה בתבואה הזאת. אנחנו צריכים לדעת, אתה רוצה ברכה, אתה עושה רצון השם. אותה מצוות השמיטה, היא נבחרה להעיד על כל המצוות, כי היא מצווה שמעידה על רצון השם יתברך ועל אמיתות התורה. איזה אדם שהוא בר אנוש יכול להבטיח כזה דבר, שהתבואה תספיק לשלוש שנים? יש גם דעות שזה באמת מכפיל את עצמו, כמו שיש סיפורים. יש סיפורים שאנשים באמת ראו שהתבואה יותר גדולה וגדולה יותר. אבל מי יכול להבטיח כזה דבר? לא משנה אם זה מבחינה שזה יספיק או מבחינה באמת שזה גודל. איזה בר אנוש יכול להבטיח כזה דבר? רק בורא עולם. רק בורא עולם יכול להבטיח למי ששומע את השמיטה דבר כזה. לכן הקדוש ברוך הוא בחר את המצווה הזאת, שהיא גם מצווה מאוד קשה גם. אגב, זה מצווה מאוד עם אמונה. מצווה שמחדירה מאוד האמונה. אתם יודעים, אדם שהוא עובד, אנשים היום לא מצוי כל כך הדבר הזה שאדם עובד רק בשדות. כי בדרך כלל מי שיש לו שדה הוא גם עובד עבודה מהצד וכולי. אבל פעם בזמנם זה היה מאוד מצוי. אדם שיש לו שדה, מזה הוא מתפרנס. ואם אתה אומר לו אל תחרוש, אז הוא אומר לך, סליחה, שנה שלמה? מה אני אתפרנס? ממה יהיה לי כסף? זה אמונה שלמה, זה שנה שלמה, זה המצווה עם הכי הרבה אמונה צריכה להיות. זה מצווה של שנה שלמה. לא יום, לא יומיים, לא שבוע, לא חודש, לא חודשיים, שנה שלמה. זה מצווה עם הרבה אמונה. להגיד לך, תראה את המצווה הזאת, בכוונה היא נבחרה, כי היא מעידה על כל התורה כולה שהיא אמת. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מבטיח יהיה דבר, ודאי זה רק מהקדוש ברוך הוא, כל התורה ניתנה מהקדוש ברוך הוא, ולא חס וחלילה שמשה רבנו אמר את זה מדעתו. לכן נבחרה דווקא המצווה הזאת, שהיא המצווה שמעידה על אמיתות התורה. יש עוד הסבר נפלא, למה דווקא המצווה הזאת, כי מי שיתבונן, זאת היא המצווה שמקיימים אותה הכי הרבה מאוחר. מה הכוונה? מצוות השמיטה זה רק כשעם ישראל יתיישב בארץ. כי תבואו אל הארץ, כמו שאנחנו רואים בתחילת הפרשה, דבר בני סמנת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר לא נותן לכם, ושב את הארץ שבת להשם. שתבואו לארץ, עכשיו, איפה הם נמצאים? בשנה הראשונה שהם עדיין, הרי אמרנו בהר סיני, זה נאמר בהר סיני, זה בשנה שהם יצאו ממצרים. נצטוו על השמיטה. כמה זמן מאז שהם יצאו ממצרים? הם היו 40 שנה במדבר, שזה אומר שהם ייכנסו לארץ רק עוד 39 שנים. וגם אחרי שהם ייכנסו לארץ, יש 7 שנים שהם כבשו את הארץ, ואחר כך 7 שנים של חלוקה, ורק אחרי זה הם צריכים לחכות עוד 6 שנים,
ואז שנת שמיטה. מלא שנים, עשרות שנים עד שתגיע המצווה הזאת. שאר המצוות הן מצוות ממש מיידיות, אפילו מצוות התלויות בארץ, זה אחרי 39 שנה מגיע. זה לא מצווה שאתה מגיע לארץ ואז 7 שנים לכיבוש, 7 שנים לישיבה, לחלוקה, ואז עוד 6 שנים. יש מצוות תלויים בחלוקה, אבל זה המצווה הכי מאוחרת, כי זה בעצם אתה צריך לחכות גם אחרי החלוקה והכיבוש עוד 6 שנים. זה מצווה מאוד מאוחרת. לכן בא הפסוק והדקדק בה והסביר אותה מדויק, שחס וחלילה לא יזלזלו בה. אנחנו צריכים לדעת, כל המצוות מיוחדות, לא משנה איזה. כל מה שהשם אומר, אנחנו צריכים לעשות, להאמין בהשם יתברך. אדם, ימיו כצל עובר, לא יכול לדעת מה ילד יום. צריך לדעת, להתחזק בתורה, לשמור על התורה כמה שיותר, להאמין שהשם יתברך איתו, ומה שהוא אומר עושים בעיניים עצומות. אגב, יש פה פירוש נפלא של אור החיים הקדוש. הוא אומר, למה פסוק אמר פה בהר סיני עוד הסבר? הוא אומר, כי באמת אנחנו יודעים, הגמרא אומרת בעבודה זרה, וכך גם נפסק להלכה, מה זה לא תכונם? אחד מההסברים זה לא לתת מתנת חינם. אסור להביא לעובד כוכבי ומזלות מתנת חינם. אסור להביא מתנת חינם. אז לכאורה, איך הפסוק אומר? כי תבוא אל הארץ אשר אני נותן לכם. מה זה אני נותן לכם? הרי אסור להביא מתנה, עדיין לא מתנה. לכן בא הפסוק ומדקדק ואומר, בהר סיני, אחרי שכבר קיבלתם את התורה ואתם יהודים וכבר יצאתם מגדר של גויים, רק אז אני נותן לכם, אפשר להביא לכם בתורת מתנה, ואין בעיה להביא מתנה ליהודי, כמובן זה מצווה להביא מתנה ליהודי. לכן הוא אומר, כי תבוא אל הארץ, מתי? אחרי בהר סיני, אחרי שכבר תעמו בהר סיני ותקבלו את התורה, תהיו יהודים, אז אשר אני נותן לכם. כי באמת זה גם עונה על עוד שאלה, כמו שמביא אור החיים, לכאורה למה צריך להגיד אשר אני נותן לכם? למה צריך להוסיף? המילים האלה לכאורה מיותרות. היה צריך להגיד, כי תבוא אל הארץ, ושבת הארץ שבת להשם. ברור שהשם נותן, מי נותן לנו את הארץ? ברור שבורא עולם. יש כאלה חושבים שזה כל מיני כוחות אחרים. ברור שזה בורא עולם, אדם צריך להגיד אשר אני נותן לכם. אלא זה כמו שאמרנו, מתי אפשר לתת לכם? רק אחרי שתעמדו בהר סיני ותהיו בגדר יהודים, מקבלים את התורה, רק אז אפשר להביא לכם מתנה את הארץ. אשר אני נותן לכם אחרי בהר סיני, נפלא ביותר. אדם שרוצה לקבל מבורא עולם דברים נפלאים, לקבל מנורות ושפע, בין ברוחניות, בין בגשמיות, צריך לקיים את מצוות השם יתברך, להיכנס בגדר יהודי. אמנם כל מי שנולד לאמא יהודיה הוא יהודי, אבל יש אחד מההסברים למה אנחנו לא אומרים בברכות השחר רק ברוך אתה השם שלא עשה לי רוי. למה לא אומרים גם שעשה לי יהודי? למה לא מברכים שעשה לי יהודי? אז אומרים בשם אחד מהחכמים שהכוונה היא שהקדוש ברוך הוא עושה שלא תהיה גוי, אבל אתה עושה שתהיה יהודי. מה הכוונה? אתה, אמנם אתה לא גוי, אבל לידי המצוות אתה בעצם מעיד על עצמך שאתה יהודי. בכל המקומות הקשים, אדם נמדד איפה שקשה לו, לא איפה שקל והמצוות הפשוטות והכיפיות. לא, גם במצוות הקשות, בעיקר במצוות הקשות, איפה שקשה לך, תתחזק באמונת השם יתברך, באהבת השם יתברך, במשמור מצוותיו, ואז תראה שפע ישועה ורחמים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת להבין את דרכיו ולקבל הכל באהבה, וכמובן לדעת לקיים מצוותיו ולשמור תורותיו כל הימים. שיהיה לכולם בעזרת השם יתברך רק שפע, ברכה והצלחה, כמובן לרפואת כל הפצועים באירוע הנורא הזה, ולהבדיל לעילוי נשמת כל ההרוגים, הקדוש ברוך הוא ינחם את עם ישראל וייתן לנו לראות בשפע ישועה ורחמים בביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. שבת שלום וברכה ולהתראות.